אז דבר ראשון, היום היה הילולה ענקית של לא פחות ולא יותר של הרבה של של האריזל, יפה, של רבנו משה קורדובנרו, שנקרא רמק, הוא היה ענק שבענקים. ביום שהוא נפטר מן העולם, היה עמוד של אש בינו לבין עד השמיים, וככה העיד, ככה העיד הארי הקדוש. הארי הקדוש העיד לנו, כשהרבי משה קורדוברו הסתלק מן העולם, אז איפה קונים? שלחתי לכם את הטלפון, קוראים לו, קוראים לו יצחק סימן טוב. יש הרבה ספרים, ספרי קבלה, יש הפרדס ויש עלים הרבתי ויש את כל הפירוש שלו על התורה, זה סדרה ענקית, זה הכל קבלה. יפה, הרווחתם. ומי שלא הדליק לו נר אתמול יכול להדליק היום, לא הפסיד. אני הדלקתי. יפה. רק ברשותכם בוא נעבור ל... כן. אז זה רבי משה קורדוברו, ענק שבענקים, רק שתבינו איזה גדול הוא, מי שמגיע לשמיים ומקבל גן עדן, אז בהתחלה הוא לומד, לומדים בגן עדן את הקבלה, בגן עדן לומדים את הקבלה של רבי משה קורדוברו, רק אחרי שמתקדמים שם הרבה הרבה הרבה, רק אז עוברים לקבלה של האריזל. מי שלמד חסידות זה עניין אחר, כי זה כלול, החסידות כוללת את זה, אבל זה כאילו השיעורים הראשונים בגן עדן, זה הקבלה של רבי מרדכי ומשה קורדוברו. עכשיו, לפני יומיים היה גם מילולה ענקית של רבי שלומקה מקרלין, רבי שלמה מקרלין, הוא היה בזמן האדמור הזקן, היה נשמה מיוחדת מאוד מאוד מאוד, מספר לכם רק סיפור אחד, אז מותר לנשים ללמוד רק אם זה בקדושה או בתארה. אם יש כל מיני עניינים בלתי רצויים, אז עשו. אז כמובן בספר שלנו בכ"ב תמוז, עד כדי כך שלא אומרים שחיינו בשלושת השבתות, שבועות, אבל בכ"ב תמוז, שזה ההילולה של רבי שלמה מקרלין, מותר להגיד שחיינו, עד כדי כך. ולפני 4 שנים אני עברתי צנתור עם סטנט בלב, זה היה ביום שלו בדיוק, כי לא עוברים כאלה ניתוחים בשלושת השבועות, אבל ביום שלו מותר. אז סיפור אחד ממנו, רק שתבינו איזה קודש קודשים הוא היה. בעיירה שלו, בקרלין, היה יהודי עיוור מלידה. היה יהודי עיוור מלידה. ואז רבי שלמה מקרלין בא אליו ואמר לו, אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא יכול לפקוח לך את העיניים, שלא תהיה... כן, תומר דבורה. לגבי תומר דבורה, אני חוזר רגע. טוב, תכף אני אדבר על תומר דבורה, שנייה אחת. לא, זה לפני זה, תכף נדבר מזה. הוא אמר ליהודי העיוור, עיוור מלידה, הוא אמר לו, אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא יכול לפקוח לך את העיניים? הוא אמר, כן, אני מאמין. הוא אומר, לא, אתה לא מאמין. אז היהודי אמר, כן, אני מאמין. רב שלמה מקרלין אמר לו, אתה לא מאמין. אז הוא אמר לו, אתה מאמין? אז היהודי אמר, כן, הרב, אני מאמין. רב שלמה מקרלין אמר לו, אתה לא מאמין. 5 פעמים. אחרי הפעם החמישית, רב שלמה מקרלין שתק. רב שלמה מקרלין שתק. דרך אגב, גם המשחה הזאת שמעת לכם, אפשר למרוח אותה גם על הגרון מבחוץ, זה גם עוזר. אני אולי אעשה את זה באמת עוד פעם. אז אחרי 5 פעמים, רב שלמה מקרלין שתק, ואז העיוור בכל כוחו צעק, רבי, אני מאמין שהקדוש ברוך הוא יכול לפקוח לי את עיניי. באותו רגע נפקחו לו עיניים וראה. וואו. אתם מבינים מי זה הצדיקים? עיוור מלידה. עיוור מלידה.
עכשיו לעניין תומר דבורה. תומר דבורה זה ספר שמי ש... הדברי חיים מצאנץ, שהיה קודש הקודשים, דברי חיים מצאנץ אמר, שמי שלומד או פעם בשבוע את תומר דבורה, או פעם בחודש, לא יקבל את היין המחלה, שמקבלים עליה הכימותרפיה. זה כדאי לאמץ את זה. זה לא ספר גדול, ולוקח בדיוק שעה וחצי לקרוא אותו מהתחלה עד הסוף. אז כדאי לאמץ את זה, אפשר או מחולק לחודש, אפשר פעם בשבוע אמר, כי הדברי חיים אמר או פעם בשבוע או פעם בחודש, מי שגומר את הספר הזה או פעם בשבוע או פעם בחודש, לא יקבל את היין המחלה. יש הרבה דברים טובים ביהדות, רק שאנחנו פשוט לא משתמשים בהם, לצערנו. אנחנו לא משתמשים בהם. יש הרבה הרבה דברים טובים ביהדות. אז תבינו מי זה גדולי הצדיקים. אבל מה היה צריך כדי שהעיוור יראה? שיהיה לו אמונה. וזה שהוא אומר שיש לו אמונה, זה עוד לא... ברוך השם. זה מישהו, שמישהו אומר שיש לו אמונה, זה נכון, אבל זה אמונה שירושה לנו מאבותינו. לא על זה מדברים, מדברים שהאמונה תהיה בפועל, ממש, לא נסתרת בתוכנו. שהאמונה תהיה בפועל ממש, זה מה שמדברים. לקחתי הרב את הבנות היום, הלכנו לגינה ליד הבית, יש לנו פארק ליד הבית, נקרא גבעת בטיח, הלכנו ברגל. אנשים עושים בשבת על האש, הרב, זה כבר לא לה, זה כבר יענו... הבת שלי שואלת אותי, אבא, למה הם עושים היום על האש? למה הם עושים אש היום, אבא? אמרתי להם שאנשים טועים, הם לא מבינים, הם לא יודעים שאסור. זה בעיה, בעיה הדבר הזה, הרב. מה זה, יהודים עושים על האש, לא עלינו, מה זה? צודק. אז אמרנו לגבי המשחה דיפ, זה אפילו מרחתי על הגרון מבחוץ, וזה גם עזב. זה גם עזב. אז, וצריך... מה יש בפנים? מה זה טבעי, זה טבעי, זה מ... שלחתי לכם, כתוב שם מאחורה מה זה מכיל. זה כמו שעושים את ה... איך קוראים לזה? הטיפות האלה ש... איך קוראים לזה, הטיפות האלה שעושים, ממצים מעץ, פרח לי השם של זה עכשיו. מיצוי מכל מיני עצים או פירות, פרח לי השם. נו? כל מיני טיפות כאלה שיש. עץ התה? לא, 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 לא. שעושים מיצוי, זה... כל מיני... רסקיו? כל מיני בקבוקים כאלה שמלימון, מ... מכל מיני דברים, עושים... שמנים אתרים. או, כל הכבוד, אילנה, שמנים אתרים, כל הכבוד. אילנה, יכולה להיות רופא כבר. זה שמנים אתרים. זה ה... זאת האהבה שלי, כל הרפואה הטבעית. אז הדיפ הוא משמנים אתרים, אבל זה, יש את זה בטיפות ויש את זה במשחה, אבל לכאבים המשחה מועיל יותר. מועיל גם מאוד. גם לכאבי רגליים? כן. אז לא דלקת? כל כאב יש בו דלקת. זה יעזור לך. עדן, אתה עושה... עדן, הוא טוב. הוא טוב. זו רוזי. רציתי לשאול אם... טוב, אני אשאל אותה בפרטי. כי היא מתלוננת הרבה על כאבי רגליים, ורציתי לדעת אם עשו לה איזו בדיקה מסוימת. דברי איתה. כן, צדיקה לקחה אותי לכל הבדיקות. צריך לבדוק, כן, צריך לבדוק רופאים שקשורים לעורקים ולברידים, וגם לבעיות לבביות. טוב, בוא נתחיל אדמו"ר האמצעי. תעני לי רגע לשאלה, שאלתי אותך שם. האם לוקחים את זה כל הזמן או רק שיש כאב הרע? יש כאב. אני
טוב, אנחנו מתחילים אדמו"ר אמצעי. אז דיברנו, דיברנו שיש שלוש בחינות. בחינה אחת זה הלל, השני זה ברכה, והשלישי זה הודעה. וראינו שהודעה זה הכי גדול. אז הוא אומר לנו ככה, אני חוזר מההתחלה, את זה למדנו שבוע שעבר. אך הנה מדרגה השלישית ובחינת ההודעה, שלמעלה מהלל וברכה, זה הודעה יותר גבוה מהלל וברכה, והלל, אתם זוכרים איזה הלל זה, זה לא הלל של ראש חודש ויום טוב, זה חמישה הללויות שאומרים בפסוקי דזמרה, וברכה זה מי ויברך דוד, והברכות של קריאת שמע, והודעה זה בתוך 18. והעניין הוא כי כל זה שנתבאר בבחינת ההלל וברכה אינו רק בבחינת הגילוי מן האלה עם דעשר ספירות הגנוזות בעצמות ממש כולה. מה אומר לנו פה? אומר לנו ששתי הבחינות האלה של הלל וברכה, יש מזמור לתורה, אחרי ברוך שאמר, רק בשבת לא אומרים, כי בשבת אומרים מזמור שיר ליום השבת. כל ששת ימי החול אנחנו אומרים מזמור לתודה, אחרי ברוך שאמר. אז מה זה הלל וברכה, מה הם? הם גילוי מהאלם. הם גילוי מהאלם. הלל וברכה זה גילוי מהאלם. הגילוי מאיפה? עשר ספירות הגנוזות. איפה זה עשר ספירות הגנוזות? זה למעלה מקו וחלל, ו... זה בעצמות, אבל בעצמות בספירת המלכות. שם זה 10 ספירות הגנוזות, אז שאלתם, עדן שאלה מה זה קו וחלל. אז העצמות זה כמו המאור ולמעלה, מזה הוציא אור. האור הזה נקרא אור אין סוף. האור הזה שנקרא אור אין סוף, זה רק בחסידות נקרא אור אין סוף. האור אין סוף שכתוב בקבלה, למשל בכתבי רבי משה קורדוברו, שם אור אין סוף קוראים לקדוש ברוך הוא. אבל בחסידות עלו שלב. בחסידות, לא, אור אין סוף זה לא הקדוש ברוך הוא. עצמות זה הקדוש ברוך הוא, ועצמות הוציא אור אין סוף, ואחרי זה הוא עשה חלל, כאילו אלים את עצמו. מה זה ה... חלל הזה, צמצום, ומה זה צמצום? זה ענווה. ולתוך הצמצום הזה, לתוך החלל הזה, הוא הכניס קו, ועל הקו הזה, האור הזה, שבא מהאור אין סוף, זה הקו, ועליו, על הקו הזה, בנוי אדם קדמון, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. בסוף הקו אנחנו נמצאים. הקו לא מגיע עד הצד שני של הצמצום, נכנס לתוכו. וזה נתן את האפשרות שאנחנו נהיה, זה לא קו, זה אור אלוקי. מה שאומרים קו, ישר תעשיג שווה, מה שאומרים קו, ישר תעשיג שווה, ותחשבי אור אלוקי. ואז ממילא את לא עוברת על, על זה שעושים, שלא, שאסור לעשות האנשה, מלשון אנוש, שאסור לעשות האנשה לאלוקות. אז איך שאת אומרת קו או חלל, ישר תעשיג שווה, אלוקות, ואז ממילא אין שם לא קו ולא חלל ולא עיניים ולא אוזניים. מה נמצא בגן עדן, האור אין סוף? לא, האור הפנימי. אור אין סוף זה לפני, אור אין סוף זה לפני, לפני הצמצום. רק צריך לדעת שכל המקומות שאנחנו מדברים, איפה שלא יהיה, מי מחיה אותו? העצמות. אבל יש עצמות כמו שהוא עצמות בפני עצמו, לפני שהיו עולמות. ויש עצמות כמו שהוא מלובש בתוך העולמות, שאז ביחס לנבעים זה אור... הוא מתחיל לצמצם את עצמו מהאור אין סוף או מהחלל? מהחלל. אבל גם האור אין סוף זה צמצום של העצמות. כי זה כמו מאור, כמו השמש מוציאה, להבדיל, כמו השמש מוציאה אור, אז האור ביחס לשמש הוא כלום. אז ככה, האור האינסוף ביחד לעצמות זה כלום. אבל זה הכי קרוב אליו. אבל צריך תמיד לזכור שאין
נכון, אילנה, יפה מאוד. הכל זה אינסוף. גם מה שבית דין של מעלה קובעים זה, זה הקדוש, זה עצמות. גם מה שבית דין של מטה קובעים זה עצמות. שמישהו עושה לנו רע זה עצמות, שמישהו עושה לנו טוב זה עצמות, רק זה מלובש בשלוחים, בשליחים, אבל זה הוא. אין רגע שאין עצמות. יש מקום שאין עצמות? יש זמן שאין עצמות? יש בחינה שאין עצמות? הכל זה עצמות. זאת אומרת, כל מה שקורה לנו, מי זה? זה עצמות, זה האמונה. יש הרבה בתי דין של מעלה. יש בית דין של מעלה של מלאכים. יש בית דין של מעלה סנהדרין גדולה של, סנהדרין קטנה של 23 נשמות של צדיקים. חלקם עדיין נמצאים פה בעולם, וחלקם כבר הסתלקו. אחרי זה יש, יש בית דין של מעלה של 70 נשמות. ואחרי זה יש בית דין של ספירות, חוכמה בינה דעת, חסד גבורה תפארת, נצח הוד יסוד, ומי שעשה חסד בעולם הזה עד בלי די, זאת אומרת לא היה לו חשבונות של, החסד אצלו לא היה מוגבל לעולם, כמו רב שמעון הצדיק ועוד כאלה, אף אחד למעלה לא יכול לשפוט אותו, רק עצמות. שום בית דין של מעלה, מי שעשה חסד בעולם הזה, עולם חסד ייבנה, לא עשה שום חשבונות, עזר עד בלי די, בלי שום חשבון, אף אחד למעלה לא יכול לדון אותו, רק עצמות, ואם עצמות דן אותו, אז זה ברור שזה לטובה, כי אין דינים, בכתר אין דינים, אז בטח שלמעלה מהכתר אין דינים. לא הבנתי את הקטע האחרון. מי שעושה חסד בעולם הזה בלי גבול, אין, זה לא משנה למי הוא עוזר, לזכאי, לחייב, לעני, לעשיר, לעיוור, לבריא, זה, הוא עושה חסד בלי גבול, אז שום בית דין של מעלה לא יכול לדון אותו, רק עצמות ומהות, ואם עצמות דן אותו, אז זה למקום הכי גבוה. אבל אם מישהו עושה הרבה חסדים ולא שמר מצוות, חייבים לשמור מצוות, זה על פי תורה, הדנים שם למעלה על פי תורה, פותחים את השולחן ערוך ועוברים סעיף סעיף עם הנשמה, הבית דין של מעלה פותחים סעיף סעיף, סעיף ראשון, סעיף שני, סעיף שלישי. אבל מי שעשה חסד, מי שעשה חסד בעולם הזה, זה יועיל לו מאוד שם. בפרט אם הוא עשה את זה במסירות נפש. אם הוא עשה את זה במסירות נפש, זה יכריע את הכף. יכול להיות שהוא עשה, סיפרתי לכם, אנחנו קצת בורחים מהחסידות, אבל לא נורא. את זה סיפר רבי סר שלום מבלז. היה עשיר ענק. עשיר ענק, בדרך כלל זה קורה הרבה פעמים שיש מישהו עשיר, כמה שיותר עשיר ככה פחות מצוות הוא שומר, שהוא פחות עשיר הוא שומר מצוות, ושהוא פחות עשיר אז הוא, שהוא יותר עשיר אז הוא פחות מצוות, והרבה פעמים זה ככה, למה הכסף קצת מבלבל את הבני אדם. עכשיו העשיר הזה היה שומר תורה מצוות, וככל שהוא עשיר יותר, הוא היה נפגש עם גויים יותר, וכמה שהוא נהיה יותר גביר, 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 אז הוא פחות שמר מצוות. אבל היה מצווה אחת שהוא לא ויתר עליה לעולם. אפילו שכבר לא שמר שבת, וכבר לא הניח תפילין, על מצווה אחת הוא לא עזב אותה, נטילת ידיים ללחם. נטילת ידיים ללחם הוא לא אוכל, אפילו נמצא עם הגויים, עושה ביזנס, נטילת לידיים ללחם, הוא לא אוכל לחם בלי נטילת ידיים. ממש יארג ובל יעבור. ככה עברו שנים, ויום אחד הוא נסע לביזנס שלו עם, עם המשרת שלו. אתם יודעים איך זה היה, היו נוסעים בעגלה, היה לו עגלה פרטית, ומאחור היה לו ארגז עם המזומנים, ונוסעים לעשות ביזנס. עכשיו הם נוסעים, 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 והשיר רעב. אז הוא עוצר, והמשרת הולך מביא לו לחם, והוא מחכה לנטילת ידיים, אז הוא אומר לו, אתה יודע, שכחנו את הקד של המים, אין מים.
אז עכשיו יש שלוש ברירות. ככה מספר רבי סר שלום מבלז. יש שלוש ברירות. ברירה אחת, לחזור אחורה. אם הוא יחזור אחורה, אז הוא מאבד את הביזנס שלו. נכון, גם אפשר לשים כפפות. אם הוא... לא, אבל זה לא ללחם. לאפר זה לא ללחם. רק אפר זה לנטילת ידיים בבוקר. אבל או לאחרי שירותים, אבל אם אין להלכה, אם אין מים, אפשר לשים ניילון על הידיים ולאכול עם ניילון או כפפות. לא לגעת עם... הרב עובדיה אמר שאם אין מים יחכה למקום שיש מים. נכון, נכון. אנחנו לא במדבר, הרב. עוד חצי שעה, עוד 10 דקות תמצא מים, מה? זה בזמננו, זה לא בזמנם. בזמננו, בזמנם הזו, אבל לימינו. כן, עכשיו, אז אפשרות אחת לחזור אחורה, אז הוא מפסיד את הביזנס. אפשרות שנייה לנסוע עד הביזנס, ואז הוא יהיה בצום, יום כיפור, יום שלם, לא יהיה לו מה לאכול, כי הוא לא אוכל בלי לעשות נטילת ידיים. ואפשרות שלישית זה ללכת למעיין שהיה שם, כמה קילומטרים נסיעה, אבל מה, זה המקום, זה המרכז של השודדים האזוריים. שם ליד המעיין זה המחנה שלהם. אז הוא חשב מה לעשות, לחזור אחורה, אז הוא מפסיד את כל הביזנס, הוא לא יתאשר עוד יותר. לנסוע קדימה, הוא לא ביום כיפור, הוא לא יצום 24 שעות. אז הוא אמר, ניסע למקום של השודדים, נקווה שהם לא יהיו. אז נסע למקום של השודדים, שתה, היה מעיין שם, מילא סנטילת ידיים, אכל, שתה, מילא את הכלים שיש לו למים, והשודדים הגיעו. ואוי אוי אוי, הם מחפשים אותו שנים את העשיר הזה, ומי נופל להם כמו פרי בשל לתוך הידיים מעצמו. קיצור, שדדו אותו והרגו אותו. והנשמה שלו עלתה לבית דין של מעלה, והוא מגיע שם, אז בהתחלה הוא היה שומר תורה ומצוות, אז הביאו את המצוות שלו, ושם הוא בקף של הזכות. איזה יופי. ואחרי זה מגיעים גדודים וחטיבות ודיוויזיות של מלאכים לא כל כך נחמדים, מתיישבים בצד השני של הקף. והכריעו את הקף, הוא לא יודע איפה להחביא את עצמו מרוב פחד. ואז מגיע מלאך אחד שלא רואים לא את ההתחלה שלו ולא את הסוף שלו, ומאיר באור עצום ומתיישב בצד של הזכויות, מעיף את כל האבונות, פסקו לו גן עדן. מי זה היה המלאך הזה? נטילת ידיים. המלאך של נטילת ידיים שהוא נהרג עליה. הוא לא ויתר. נהרג על קידוש השם. הוא נהרג על מצווה, זה הכריע את הכל. זה הכריע את הכל. הסיבות טובה עשו לו, הרב. אז צריך לדעת שכל אחד צריך לאמץ לעצמו איזושהי מצווה של לעשות עליה מסירות נפש. ואיזה מצווה שתבחרו, אפילו נטילת ידיים, בה יבואו כל הניסיונות שלכם. נגיד מישהו מחליט לא לכעוס, יגיעו לו כל הניסיונות בלכעוס. מישהו מחליט לתת צדקה, יגיעו לו הניסיונות בזה. מישהו מחליט בנטילת ידיים, יגיעו לו הניסיונות בזה. אבל צריך לבחור איזה מצווה אחת, שאתה ממש לא זז ממנה. יכול להיות מצווה הכי קטנה, ושם יגיעו לך הניסיונות. ומה שתבחר, שם יגיעו לך הניסיונות. אבל כל אחד צריך לבחור לו מצווה אחת שהוא לא מוותר עליה. בטח שאפשר לא לבחור, אבל עדיף לבחור. במה אביך לא היו ניסיונות, אבל הסיכויים שלו שם למעלה הם... כל הערערים של עבירות שעשינו... כמובן שתשובה מועיל הכל. אבל תשובה זה תשובה, לא תשובה כאילו.
תשובה זה תשובה. מה שעשינו לא חוזרים עליו. זה תשובה. אבל יש ניסיונות מעשית רעך, כן, עדן? למשל, לא להיכנס לכל מיני אתרים שאסור להיכנס אז במילא יש ניסיונות. עדיף שהניסיונות יהיו בקדושה ולא בסתרה אחת. כן, זה כולל מצוות לא תעשה. אדם יכול לבחור לא לכעוס. אדם יכול לבחור לא לזנות אחר עיניו. כל מה, אדם יכול לבחור לא לגנוב. אם הוא יבחר לא לגנוב, איזה ניסיונות יגיעו לו. אדם יכול לבחור לא לשקר. איזה ניסיונות יגיעו לו בלא לשקר. אבל אתם יודעים מראש, מה שאתם בוחרים, שם יגיעו הניסיונות. אתם יודעים את זה מראש. אתם בוחרים מראש את המצווה שבה יגיעו לכם הניסיונות. כל אחד יכול לבחור. נגיד אישה בוחרת לא לריב לעולם עם בעלה. איזה ניסיונות יגיעו שם. אז למה לבחור? נעשה מה שאנחנו יכולים וזהו. בסדר, אבל ממילא מגיעים ניסיונות. הניסיונות מגיעים גם בסתרא אחרא. הניסיונות לא מגיעים רק בקדושה, הניסיונות מגיעים גם בסתרא אחרא. אז עדיף שאנחנו נבחר, אפשר לבחור איזה מצווה קלה, אבל יגיעו ניסיונות כבדים במצווה הקלה. זה רק עצה, זה לא הכרח, זה עצה. הנה, הגביר הזה, זה שהוא הקפיד על הנטילת ידיים, זו היא לא לנצח או לא, או היא לא. הנה, את שואלת במה זה מועיל, זו היא לא או לא היא לא? זה מועיל לפתור את רעותך מכל הדינים שם בעולם האמת. רב, זו היא לא כי הוא נרצח. אם הוא לא היה נרצח, זה יכול להיות לא היה מועיל. כן היה מועיל לו, כי כל דבר שהוא היה מקפיד עליו, זה היה מועיל. אבל לא, אבל לא, אבל לא באותה מידה. בסדר, בסדר. אבל זה היה מועיל לו. ברור, אבל לא באותה מידה. זה שהוא נרצח על קידוש השם, זה מה שהועיל לו בצורה מנצחת. נכון, נכון. טוב, אז בוא נמשיך עם האדמו"ר האמצעי. תודיע לחבר'ה שלנו, אני לא רואה את מוישלה שלנו, אני לא רואה את יוסי. מוישלה, תודיע לחבר'ה שלנו. מוישה כבר ממזמן לא נכנס. ראיתי אותו, 50 נראה לי היה. בסדר, תודיע לו. כן, אז אמרנו שעלינו ברכה, מה הם עושים? הם מוציאים מהאלם לגילוי. איפה האלם? מאוד גבוה. הרבה לפני הצמצום, זאת אומרת שלפני בכלל שהיו עולמות, בעשר ספירות הגנוזות. עשר ספירות הגנוזות זה נקרא ספירות של אינסוף. אפילו ספירות של עצמו. אז בעשר ספירות הגנוזות, משם יוצא הגילוי, הגילוי מהאלם. מי גורם את זה? אתה למטה, על ידי זה שאתה אומר תפילת שחרית, או כל דבר מהלל וברכה, זה יוצא הגילוי מהאלם, בעשר ספירות הגנוזות, בעצמות ממש. עכשיו תכף נראה שההודעה היא עוד יותר גבוה. גם זה מאוד גבוה, כל מה שכתוב פה זה בכלל בקבלה לא כתוב, זה רק בחסידות כתוב כאלה דרגות גבוהות, בקבלה לא מופיע כאלה דברים. אז עכשיו הוא מסביר את זה, כנ"ל שזהו על כל פנים בגלל השפעה מעלם לגילוי. ועכשיו הוא יגיד לנו שההודעה, זה כן, אפשר להודות בפה, בטח. אבל בחינת ההודעה, שעכשיו נראה שזה עוד יותר גבוה, אבל בחינת ההודעה הוא בעצמות אור אינסוף ברוך הוא ממש, למעלה בחינת אלם וגילוי, מחת נקרא
מה אמרנו שזה? זה אמרנו שזה סתימה דקול סתימין. תלת מחשבת פייסה בכלל, ואינו בא בבחינת הגילוי האלם כלל, והוא כמו שהיה מלך בלתי מושג נודע כלל, ולא יכול איש להשיגו כלל וכלל, לא במידותיו ושכלו כולה. שבוודאי אי אפשר שישיג אותו בלב שבח תחומו המידות, אפילו בבחינת הביטול, כללות שלהם כנל, מאחר שמושלה לגמרי מידות וחוכמה, כמו שכתוב לב מכל עינון מידות כלל. מה יוצא? יוצא שההודעה מגיעה עד העצמות. אז מה יוצא? שאנחנו כל חיינו צריכים להודות לשם יתברך. כי זה מגיע עד העצמות. לא, לא גילוי שיצא מההסתר של אור אין סוף שבעצמות. זה אור. פה זה מגיע עד העצמות עצמו הודעה. יוצא שאם אתה כל חייך מודה על כל מה שיש לך, תודה לך הקדוש ברוך הוא שאני לומד עכשיו חסידות, תודה לך הקדוש ברוך הוא שיש לי עיניים, אוזניים, אף, פה, קישקס, ריאות, רגליים, תודה שיש לי כאבים ברגליים, תודה שיש לי כאבי גב, תודה שיש לי סכרת, תודה על אשתי, תודה על הילדים, תודה על הנכדים, תודה על האור, תודה על הספרים, תודה על השכל, תודה, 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 תודה. מה רואים פה? רואים פה שההודעה מגיע הכי גבוה. התודה, הודעה, איזה ספירה זה, תודה, הודעה, איזה ספירה זה? זה כלול במילה הודעה, איזה, קחו שלוש אותיות מתוך ההודעה, איזה ספירה זאת? מילה הודעה, תוציאו ממנה שלוש אותיות, ונותן לנו ספירה. יפה. הוד, ספירת ההוד, יפה. אני שוכח, מי זה 770? מי זה 770? 770. אפילו השחרית מתחילה בהוד. נכון. אז רחל שרה, יפה, כן, נכון. יפה מאוד, כל הכבוד. אז ההוד... ספירת ההודעה, אנחנו צריכים להשתמש בעוד שבנפש שלנו כדי להודות לקדוש ברוך הוא. ספירת העוד זה כמו גבורה, אבל קצת יותר ממותקת על ידי חסד. עוד זה גם גבורה, על גבורה יותר ממותקת. נצח זה בצד של החסד, אבל עוד זה בצד של הגבורה. אם האנטיקה זה מסופן, נכון? אז כן, בטח, יש את כל הספירות בספירת הגנוזות. אז אנחנו, מה יוצא? יוצא שהכי גבוה, כמו שהרב ארוש אומר, אמרתי תודה ונושעתי. אז לא יודע אם הוא למד את החומר הזה, אבל רואים פה למה. כי על ידי זה שאנחנו מודים לשם יתברך על הכל, אז אנחנו מגיעים עד לעצמות. אז ממילא, תכף נראה את ההמשך, שהקדוש ברוך הוא, זה התערות הדלטטה שלנו, התעוררות מלמטה, ואז יש התערות הדלאלה של הקדוש ברוך הוא, שנותן לנו אור ושפע. צריכים להודות לקדוש ברוך הוא על הכל. תודה לך על הקדוש ברוך הוא שכך וכך הבריאות, תודה לך שהגרוש בלבל לי את הראש, תודה לך על הכל. אז אם אנחנו מבינים שזה הכל השם יתברך, אנחנו אומרים... אפילו על חניה אני אומרת תודה. תודה, מצאתי חניה, השתבח הבורא בצל, אין עליך בורא עולם. יום שישי שהלכתי למבצעים. אבל גם כשלא מוצאים חניה צריך להגיד תודה. גם אני אומרת תודה, זה מה שרציתי. בסדר. אקילנה, בוא נחזור לכתוב בעזרת השם ברשותכם. אז יוצא פה שהתודה מגיעה עד העצמות. אז צריך להגיד תודה על הכל. על מה שאנחנו רוצים שיקרה לנו, וגם על מה שאנחנו לא רוצים שיקרה לנו. צריכים להגיד תודה על הכל. ואם אומרים תודה על הכל...
אם אומרים תודה על הכל, אז זה מושך ישועות. רק מה זה צריך להיות באמת? התודה צריכה להיות אמיתית. באמת, גם על הלא טוב להודות לשם, מה שאצלנו לא טוב, בסך הכל זה טוב. אז אם עודים לשם יתברך, נכון, יפה, ממתק את הדינים, כל הכבוד אלינו. אז רואים למה? כי זה התודה, הודעה הוא בעצמותו אינסוף. זה הכי גבוה. הודעה זה יותר מהלל ויותר מברכה. עד איפה זה מגיע? עד סתימה דקול סתימין, עד המקום הכי סתום. הסתום שבסתומים. דלת מחשבת פייסה בכלל. וזה, הדרגה הזאת אינו בא בחינת גילוי העלם כלל. למה? כי אי אפשר שעצמות תתגלה. רק האור אין סוף יכול להתגלות, אבל העצמות לא יכול להתגלות. כי אם היה מתגלה אז היינו עצמות. נכון? צודקת, אילנה. אז אם היה גילוי של... אבל מה יהיה לעתיד לבוא? לעתיד לבוא יהיה לנו גילוי של העצמת. כמובן זה עוד הרבה הרבה שנים, אבל זה לא משנה, זה יהיה. אז יהיה לנו גילוי של העצמת. אז מה יוצא? יוצא... כן, זה, מה שאת אומרת, עדן, זה בדיוק מה שאדמור הזקן אמר. אדמור הזקן אמר, אני לא רוצה את הגן עדן שלך, אני לא רוצה את העולם הבא שלך, אני רוצה רק אותך. זה יהיה, אבל זה יהיה... אוי, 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 איזה ילד, איזה ילד. צודקת, איזה ילד אני. זה ברור שכל אחד רוצה להיכלל בעצמו, כי שם זה תכלית הטוב. אז זה יהיה. זה יהיה שכל אחד מאיתנו, זה יהיה שכל אחד מאיתנו יגיע לתכלית הטוב, אבל זה לא עכשיו, בדרך לזה יש עוד הרבה דרך. כן. אז זה מגיע, התודה מגיע למקום הכי גבוה, אז כל הזמן... צריך להיות בתודה לשם יתברך, כל הזמן, כל הזמן צריכים להיות בתודה לשם יתברך. חתיכת עבודה, אבל צריכים לעשות אותה. כן. התודה מגיע יותר מהלל, מגיע יותר מברכה. הכי גבוה. זו עבודה עצומה, כל הזמן להודות לשם יתברך. אני בדיוק בביטול, אז למה הוא אומר תודה? הרי זה נשמע מתנסה להגיד תודה. מה, זה מתנסה שהקדוש ברוך הוא נתן לי אוכל ואני אומר לו תודה? כן, כאילו הוא חייב לך משהו. מה הוא חייב לי? אני אומר ברכת המזון, זה תודה. מה הוא חייב לי? כל מה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, את זה דיברנו בשיעור הקודם, את לא, בחלק האחרון לא היית, דיברנו מזה שכל מה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו זה מתנת חינם, לא חייב לי כלום. כלום הקדוש ברוך הוא לא חייב לי. כל מה שהוא נותן לי, זה מתנת חינם. נו, אז אם נותנים לי מתנת חינם, אני צריך להגיד תודה או לא? חייב. בסדר, רק בוא נעבור חזרה לכתוב, צדיקות, בבקשה מכם. אז הכל זה מתנת חינם, הכל זה מתנת חינם מהקדוש ברוך הוא, הכל. כל מה שיש לך, את רואה, זה מתנת חינם. את אוכלת והקישקס עובדים, מתנת חינם. את שומעת, מתנת חינם. את חושבת, מתנת חינם. הכל זה מתנת חינם. הכל זה מתנת חינם. הוא לא חייב לנו כלום. מתי זה גייבה? שהקדוש ברוך הוא חייב לנו. עשיתי בשבילך כך וכך, תעשה בשבילי כך וכך. זה גייבה. הקדוש ברוך הוא לא חייב לנו כלום. גם שאם זיקית את הרבים בצורה נפלאה מאוד מאוד, זה לא ממך, זה מהקדוש ברוך הוא. רק כשהקדוש ברוך הוא בחר בך.
יותר נכון, בחר ברבא שבחר בך, ואת שליחה של הרבא, שליחה של הקדוש ברוך הוא. אז על זה צריכים עוד יותר תודה, שבחרת בי. על זה צריכים עוד יותר תודה, שבחרת בי לזכות את הרבים, יכל לבחור במישהו אחר. יכל לבחור במישהו אחר, הוא בחר בך. אז עוד יותר צריכים להגיד תודה, כי הוא לא חייב כלום לאף אחד. הוא לא חייב כלום לאף אחד. הכל מתנת חינם. אתם מבינים את זה שהכל מתנת חינם מהקדוש ברוך הוא? לא. כי אם לא צריך להאריך בזה. הקדוש ברוך הוא חייב לי משהו? הכל מתנת חינם. אז אם מישהו בא בתביעות לקדוש ברוך הוא, זה כבר גייבה. הקדוש ברוך הוא לא חייב לנו כלום. אם הקדוש ברוך הוא בחר בך להיות שליח שליחה שלו לזיכוי הרבים, עוד יותר צריכים להגיד תודה. כי ככה סתם בן אדם. סתם בן אדם שלא מזכה את הרבים. ואם הקדוש ברוך הוא בחר בך, ועוד בחר בך להיות שליח של הרבה, של נשיא דורנו, אז אתה יודע כמה תודה אתה צריך להגיד? אתה צריך להגיד תודה בלי להפסיק בכלל. עד בלי די להגיד תודה. עד בלי די, עד בלי די להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, שקדוש ברוך הוא זיכה אותך. או שאם אתה נותן איזה צדקה לאלמנות, ליתומים, לבריתות, אתה יודע מה זה שבזכותך האלמנה אוכלת? יתום אוכל? אתה יודע מה זה שבזכותך ליהודי יש ברית? אתה יודע מה שזה? כתוב כל המציל נפש מישראל כאילו הציל עולם ומלואו. אבל מי שבזכותו יש לו ברית, זה לא עולם הזה. מי שאין לו ברית, אין לו עולם הבא. אבל על ידי זה שאתה משלם את החדר ניתוח, על ידי זה העולם הבא שלו בזכותך. כל העולם הבא שלו בזכותך. אתה יודע מה שזה? אתה יודע איזה זכות זה? לא צריך גאווה לזכות את הרבים. יכולים לזכות את הרבים בלי שום גאווה. הקדוש ברוך הוא לא חייב לנו. הרב, אנשים לא מבינים איזה יש אנשים שהמצב שלהם מאוד קשה. אנשים שהמצב הכספי שלהם מאוד קשה, כמו שרב אומר על מנות. הבעל פתאום נפטר ופתאום עוד ישיר 4, 6, 8, 10 ילדים, זה 13 ילדים, זה... העולם שלה מתמוטט באותו רגע. נכון. בבית דין של מעלה מזכירים הכל, אין דבר שלא מוזכר שם. הכל מזכירים, חוץ ממה שעשו עליו תשובה. מה שעשו עליו תשובה לא מוזכר שם. תשובה אמיתית. זיכוי הרבים זה משהו, זה עולה על הכל. זיכוי הרבים זה עולה על הכל. ואם מישהו מחזיר בתשובה יהודים, אז כתוב בזוהר הקדוש, שאם מישהו מחזיר בתשובה יהודים, אז הקדוש ברוך הוא גוזר והוא מבטל. והוא גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. מי שמחזיר יהודים בתשובה, הוא מגיע לדרגה הזאת של שהוא גוזר וקדוש ברוך הוא מקיים, והקדוש ברוך הוא גוזר והוא מבטל. מי שזוכה להחזיר יהודים בתשובה. כך כתוב בזוהר הקדוש. אז היות ועצמות, אף אחד לא יכול להשיג את העצמות. עצמות זה רק עצמות משיג. את העצמות אף אחד לא יכול להשיג, רק עצמות יכול להשיג עצמות. אז לכן זה לא גלוי, העצמות לא גלוי. לעתיד לבוא יהיה גלוי, לעתיד לבוא נתאחד עם העצמות, אבל בדרך כלל יש עוד... הרבה עליות. האלף השמיני, האלף התשיעי, האלף העשירי, אחרי זה עוד 250 מיליון שנה וכו' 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 וכו'. אבל בסוף יהיה התאחדות עם העצמות. וכל זה מהמצוות שאנחנו עושים פה למטה.
בעולם הזה אנחנו מתאחדים עם העצמות על ידי זה שמקיימים מצוות. הנה, ברגע זה את לומדת תורה. למה את לומדת תורה? למה אנחנו לומדים תורה? כי השם ציווה, אז מתאחדים עם העצמות. אנחנו מליחים תפילים, אנחנו מתאחדים עם העצמות. את מפרישה חלה, מתאחדת עם העצמות. את מדליקה נרות, מתאחדת עם העצמות. רק לא רואים את זה. בעתיד לבוא כן נראה את זה. אבל נהיה כל כך, נהיה מבוטלים לגמרי לעצמות. לא מרגישים את זה כי יש גוף ונפש בהמית שמסתירים. למה קיביתם את האור? לא קיביתם את האור. הבנת, עדן? יש גוף גשמי שמסתיר על האלוקות. על מה מסתיר הגוף הגשמי? והתאוות בכלל מסתירות, תאוות זה קליפות. יש גוף שמסתיר על האלוקות. וכמו כן אי אפשר שישיגו בברכה והמשכה שיתברך מן האלם כולה. אז גם מה שאחרי זה, גם שאמרנו ברכה, אז הוא נותן לנו אור אין סוף, נותן, ממשיך לנו אור אין סוף, ממשיך לנו שפע. רואים את זה? לא רואים את זה. משיגים את זה? לא משיגים את זה. כי זה חיות. אנחנו מוגבלים, אנחנו לא יכולים להשיג חיות. אלא רק בהודעה מרחוק לבד, שמודים בהודעה שלמעלה מן ההשגה של התבח מוגדל מרומם ועד וכו'. כי אדם המודה לגדול ממנו הרבה, שאין לו ערך עמו בחוכמה, שהודעה זו למעלה מן ההשגה. אז הוא אומר לנו למשל, הרי הצדיקים משיגים אלוקות, אבל הם לא, אין להם השגה בעצמת. צדיקים ודאי משיגים אלוקות, זה ברור ופשוט. הם עצמם אלוקות. צדיקים, התנא האלוקי אומרים. כתוב בתורה המפורש, משה איש האלוקים. אז ודאי שהצדיקים הגדולים זה אלוקות, הם לא משיגים עצמות. רק לעתיד לבוא. אבל בהודעה מרחוק, אתה מודל, כמו שמישהו מודל למישהו גדול ממנו, סתם דוגמה, ילד בכיתה א' או בגן, והמלמד מלמד אותו א' ב', אז הוא מודל או שהוא מלמד אותו א' ב', אבל הוא לא משיג את השכל של הרב, הוא רק משיג את מה שהרב לימד אותו א' ב', א' הוא לימד אותו, את זה הוא משיג, לימד אותו ב', אז את זה הוא משיג. אבל השכל של הרב ביחס לשכל של הילד הוא בעין ארוך. אז אם ככה, אז מה זה לעומת האינסוף? מה זה לעומת העצמות? בלי גבול. אינסוף כפול אינסוף, אינסוף פעמים. מה זאת אומרת לא אומרים תודה? יש קורבן תודה בתורה. וגם... אם את החומה, שזה אף פעם לא אומרים, משה רבינו אמר תודה להשם, או דוד המלך. יעקב אבינו אמר תודה, ויש פרקי תהילים, מזמור לתודה של דוד המלך, יש פרקים שלמים של תודה. הודו להשם כי טוב, זה תודה. הודו, זה מה שאמרתם קודם, הודו זה הספירה שדרכם מודים להשם יתברך, בכוחות הנפש שלנו. יש המון המון, מאות פסוקים של הודיה להשם יתברך. הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו לאל השמיים, כי לעולם חסדו. בטח שהם מודים. המון פעמים מודים בתפילה. המון המון פעמים מודים. אברהם אבינו ודאי שיודע לקדוש ברוך הוא עשה קורבן. יצחק אבינו, יעקב אבינו. האבות הרבה פעמים הודו לקדוש ברוך הוא. כתוב בתורה שהם הודו. בטח שהם מודים לשם יתברך. גם אנחנו מודים, כשאנחנו אומרים תהילים, כמה תהילים יש, כי לעולם חסדו, רק שם אנחנו מודים 27 פעמים.
בהודו להשם כי טוב, כי ליום חסדו 27 פעמים מודים, מזמור לתודה. יש מלא פסוקים של הודיה לקדוש ברוך הוא, מלא מלא מלא, כל התנ"ך כולו. בטח שמודים להשם יתברך. מה זה שירת הים? שירת הים זה הודיה. מה זה שירת מרים? זה הודיה. בטח, מודים אנחנו לך, בטח. מה זה ברוך אתה השם פוקח עברים? זה הודיה. מה זה ברוך אתה השם זוקף תפופים? זה הודיה. בטח שאנחנו מודים, ועוד איך מודים. מה שאין כן, הודעה שמצד השכל, כמו תלמיד לרבו שיש בזה ערך, ויוכל לשבחו ללא כפי ערכו. אז אם אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, אז זה בלי ערך, כי הוא מרומם. אבל אם תלמיד מודה לרב שלו, אז זה יש ערך, כי התלמיד עכשיו המוח שלו קטן, והמוח של הרב שכלו גדול, אבל עתיד לבוא שהוא ילמד עוד ועוד ועוד, אז הוא יגדל. אבל לאדם גדול שמופלד מרקרו, אין בו השגה בהודעה, רק הודעה שמעלה מן השכל, וזהו שאמר, ואתה אלוקנו, אנחנו מודים לך. הנה, אנחנו אומרים את זה כל יום, אנחנו אומרים את זה. ואתה אלוקנו, אנחנו מודים לך. יש 26, אבל לאוג ולסיכון זה 27. פירוש ואתה שבחינת עצמות אין סוף ממש לא בא למטה בגילוי, כי בעולם הבא אין אנו משיגים בו בלל ברכה, רק אנחנו מודים בהודעה. אז אנחנו לא משיגים את האין סוף, אבל הנה תראו מה שכתוב פה עכשיו. ולעתיד לבוא יתגלה. זאת אומרת, לעתיד לבוא יתגלה מי? עצמות ומהות. כן, כתוב שחור על גבי לבן. לעתיד לבוא יתגלה, לעתיד לבוא יתגלה העצמות. אתם יודעים מה שזה? כל הזמן אומרים, בגן עדן בטח אומרים תודה, תחיית המתים בטח נגיד תודה, אבל מה שכתוב פה זה הרבה למעלה מתחיית המתים. ונמצא שההודעה הוא במהותו, במהות ועצמות אור אין סוף שלפני הצמצום. אז ההודעה מגיעה למהות ועצמות אור אין סוף שלפני הצמצום. והברכה במשכה תיעלם, אז ההודעה מגיעה עד לפני הצמצום, למהות ועצמות של אור אין סוף, ואז הברכה ממשיכה את תיעלם לגילוי בעשר ספירות דאצילות, אז מי ממשיך? את האור לאצילות ואחרי זה לבריאה יצירה עשייה, זה הברכה. ואחרי זה, ועד למטה למטה, אז זה הולך ככה. ההודעה זה בעצמות, ומהות אור אין סוף. הברכה ממשיכה עד האצילות, והלל ממשיך לבריאה יצירה עשייה. והנה עכשיו יש לנו את כל, מלמעלה עד למטה את הכל. והוא על ידי הלל שבתחילה כנל בין ג' מדרגות לבריאה יצירה, שהוא הלם ישת חוסך פתרו, יבוא לידי גילוי מבחינת יצירה, היינו הלל וברכה דהלל בעילו נרו, למדנו את זה, פרק היה לפני שני פרקים, גילוי האור הנעלם והברכה, הוא בא ממקור הנעלם, והיינו בקו וחלל, שאחר הצמצום, אז הודעה מגיעה לפני הצמצום, ברכה דהלל מגיע לתוך הצמצום, אחרי הצמצום, שאחר הצמצום שנקרא אור דיצירה, אור נגלה מן ההלם לפני הצמצום כולה. וזה שאין מאה ברכות דעשר ספירות כולה. וההודעה בבחינת האצילות, שזה למעלה מיות בחינת מקור נעלם, גילוי אור דקה וחלל בכללות כולה. והיינו סדר התפילה דפסוקי דזימרה בי צירה, הפסוקי דזימרה עד איפה הם ממשיכים את האור? עד היצירה. ואחרי זה להלל
במה בפסוקי דזמרה? להלליה, זה החמש הללויות שיש בפסוקי דזמרה, אז זה ממשיך בגילוי אור כנל, אחר כך בחינת הברכה, מי זה? זה ברכה של קריאת שמה, מן הילם, זה מתחיל, אבל לפני זה, זה מתחיל בויבח דוד, ושתיים לפניה, שתי ברכות שלפני קריאת שמה, עד 18, שהוא בחינת האצילות כדוע, אז ב-18, זה ממשיך את האצילות, והוא רק על ידי בחינת ההודעה מרחוק. אז זאת אומרת, רק ב-18 נמשך את ההודעה, איפה? במודים. מודים אנחנו לך. בלא השגה כלל כנל. טוב, עד כאן להיום את זה בלי נדר מחר, כשהשם יזכנו בחיים. אשריכם ואשרי חלקכם זכיתם ללמוד את מורה אמצעי היום.